אז אתם חושבים לעבור למאדים. האם חרתם נקודה לבית החדש שלכם? לא? ובכן, אני פה לעזור. דבר ראשון, הנה כמה מהדברים שתצטרכו להביא לכוכב האדום. עמידות גבוהה לקור, בדידות וקרינה. הספקה לכל החיים של אוויר לנשימה ואוכל. חללית בשווי מיליארדי דולרים. רצון פשוט להתרחק מהכל. ומים. אתם בהחלט תצטרכו מים. אז איזה סוג של נדלן אתם מחפשים? מים אחוזה בנוקטוס לבירינטוס, דמוי המבוך. מקום מחבו במכתש הפנים השמחות? מבצר על פני מזה. נוף לאוקיינוס? חדשות רעות על האחרון. איחרתם בערך ב-4 מיליארד שנים. אנחנו די בטוחים שבמאדים היו אוקיינוסים, אגמים, נהרות, כל החבילה. אבל במשך הזמן כמעט כולם קפאו מתחת לפני השטח, או התעדו לחלל. יש כנראה עדיין קצת לכודים מתחת לחיפות קרח הפחמן הדו-חמצני, המתרחבות ומתכווצות עונתית עם זאת. אז איך מאדים היה נראה היום אם היו לו מים על פני השטח? זה כמובן תלוי על כמה אנחנו מדברים, אבל אולי משהו כזה. החצי הצפוני, השטוח יחסית, נמצא מתחת לגובה הממוצע, אז הוא יהפוך לאוקיינוס עצום, בעוד החצי הדרומי, זרוע המכתישים, יישאר בעיקר גבוה ויבש. ההבדל הזה בין החצאים הוא מעט מוזר, ואנחנו לא יודעים למה זה כך. החלק הדרומי כנראה עתיק בהרבה, על ידי בחינת תכונות כמו מספר המכתישים, והעדות לפעילות געשית מוגברת בצפון. אוקיי, אז מי יודע? אולי יום אחד למאדים יהיו אוקיינוסים שוב. אבל בינתיים, מה שיש לנו זה בעיקרון מדבר ענק מאובק. למעשה זה דומה מספיק למדבריות על כדור הארץ, שהיינו מסוגלים ללמוד הרבה על מאדים בעודנו על הפלנטה שלנו. לדוגמה, דיונות חול במאדים נוצרות ומתנהגות בדומה לדיונות החול שלנו. למרות שהגרסאות במאדים הרבה פעמים גדלות לגודל כפול, תודות למשיכה כבידתית של בערך שליש מזו שלנו. ולמאדים יש כמה תכונות שאתם לא תראו על כדור הארץ, כמו טרים, שהן דיונות נטולות פסגה, שמגיעות לגובה של 15 מטרים. ואת הצורות שלהן אנחנו עדיין צריכים להבין. אתם כנראה טועים, מה אתם מקבלים כשאתם משלבים מדבר על פני כל הכוכב, עם אטמוספירה שכמו שלנו, נתונה לרוחות שמייצרות הפרשי לחץ? סופות חול? אלה יהיו סיכוני מזג האוויר העיקריים שלכם על הכוכב האדום. הם משחקים תפקיד גדול בלהפוך את הכוכב לאדום, על ידי חלוקה של חלקיקי ברזל חלודים על פני הכוכב ובאוויר. תודות לכבידה הנמוכה וחוסר בלחות, סופות האבק האלו יכולות להימשך חודשים ולחסות את הפלנטה. אז אתם אולי תרצו לבנות את ביתכם גבוה ככל האפשר. ובכן, אל תמשיכו לחפש. זה אולימפוס מונס. הר הגעש הגדול ביותר במערכת השמש. אפילו אם במאדים הייתה אטמוספירה נשימה, הייתם מוצאים את הנוף בפסגה בגובה 25 קילומטר עוצר נשימה. או שהרי געש הם לא בשבילכם? אז מה עם ואלס מריניריס? הקניון הגדול ביותר במערכת השמש. הוא כל כך רחב, שמצד אחד הגדה השנייה תהיה מתחת לאופק. ועדיין אתם תתפסו כמה שקיעות כחולות מרהיבות בשמיים האדומים בדרך כלל, שמקבלות את הצבע שלהן מהאבק שסופג את רוב האור הכחול, והדרך באור השמש מתפזר על ידי האטמוספירה. האם יש לכם את הרוח, הסקרנות, או האם אתם מחפשים הזדמנות? אז תפסיקו להתמהמה ותעשו את המעבר למאדים היום. מאדים, אדום יותר מתמיד. לא מוכנים לחזור ארצה? המשיכו לחקור את המדע, הפילוסופיה והמסתורין של היקום, בספייס-ed.org.